כל החיים אהבתי לרקוד ולהופיע בריקוד, כאילו. ואז אחרי הצבא, נכנסתי ללהקת ענבל, תיאטרון המחול ענבל, ושם רקדתי בהצגה, על הדין. ושם ממש קיבלתי טקסט קטן, ומאוד אהבתי את זה. ורציתי להמשיך, רציתי ללמוד, וראיתי שאני כאילו לא מדברת בחופשיות על הבמה, ואמרתי, אני רוצה גם ללמוד לדבר ולהביע את עצמי חוץ מהגוף, מהריקוד, אני רוצה גם להביע את עצמי עם המשחק. אני רוצה להתחתן עם הבן אדם שאני איתו מאושרת. אני רוצה להתאהב. להתאהב? כן. יסמין, מה קורה לך? מה קורה לך? אני לא מבינה, כל יום את באה לי עם סיפור אחר. זה עיוור, זה פיסח, זה צולע, זה מטולטל, זה מקורזל. יסמין, אני לא עומדת בזה יותר. אני לא יכולה לשאת את זה יותר. אלוהים, אל רחום וחנון, מה עשיתי? מה ביקשתי? שהילדה הקטנה שלי תהיה אימא. מסודרת, שאני אוכל לישון בשקט, לדעת שמי שבועד לה... בסדר, אמא, אעשה מה שתדרצי. אני עכשיו בסוכנות שחקנים, ואני ממש רוצה סדרה, ואני עושה כל הזמן אודישנים לפרסומות וסדרות ו... כמובן תיאטרון, אני עכשיו מופיעה במרי לו, במחזמר. אז זה חלק מהדרך, ואני ממש רוצה להגיע לתפקידים ראשיים, לתפקידים עם בשר, מה שנקרא.